היום, על מנת לשמור על אור זוהר ובריא, מומלץ לטפל כבר משנות ה-20. בקליניקה אני מטפלת באקנה פיגמנטציה אנטי-אייג'ינג עם חומרים פעילים ומכשור רפואי מתקדם. שלום, כאן הייתי אלישה, אני קוסמטיקאית פארה רפואית, מזה 20 שנה בתחום הרפואי, ממוקמת בצור הדסה. טיפולי פנים לקלות לקבלת מראה זוהר והכנת האור לאיפור ליום החשוב בחייך. טיפולי הסרת שיער בשיטת IPL בכל הגוף. בנוסף, מתאימה חומרים באופן אישי לשימוש בבית. עדי, איך היה לך טיפול? הרגשתי את האור שלי מתחדש, זוהר, מבריק, ללא שומן מותר שהיה, הוא היה לפני שומני מאוד, פחות אדמומי. האיפור עכשיו שהתאפרתי היה לי הרבה יותר נעים וקל למרוח אותו, בגלל כל הטיפול הזה שעשית, והסרת לי בעצם את כל הפגמים שהיו בו. אז אני ממליצה לכולם להתפנק אצל את אלישה המהממת, יחס אישי, טיפול נורא נורא מפנק ונעים. ובאמת באהבה בנות. במקום נעשים טיפולי פנים מיוחדים לחולות אונקולוגיות. אני מזמינה אותך לאבחון רפואי ממוחשב במתנה. אשמח לראותך אצלי בקליניקה.